איפה מצלמה אמיתית? אוי, שניים. כל הכבוד, בראבו, כל הכבוד, איתן. אתה תגיע רחוק, איתן. תגיע רחוק. כאן צעדים כאלה? ככה, ככה. יפה. בוא, אדם, בוא. בוא, אתה גם עולה. יש ריח למישהו. אני חושבת שלא יש ריח. אני לא הייתי מאשים כל כך מהר את הילדים. אתה לא היית מאשים. בוא, מצד הזה. רגע. וואו, הוא התלהב מהעגלה הזאת. לא, זה עגלה אחרת כבר. הוא התחיל עם ההיא.